סילי מי, יואו, אני רואה הכל בדאבל. זה סייד אפקט של הגמילה. אני נקייה כבר שעה ו-45 דקות ו-45 שניות, ייי! אוקיי, מספיק לדבר עליי. היום אני הולכת להראות לכם גלאמור. הולכת ללמד אתכם טוטל ביוטי, כמוני, שחקנית אופי, שלא כמו, בלי להזכיר שמות, פריס הילטון. מראה מעודן, מראה עדין קלאסי, נקי, טבעי. זה הסיבה בעצם שאני בוחרת בשימרי מאט. שט. ובעדינות, על עצמות, על לחיים. צנע פריס הילטון. פחד לזכור שוב. אוקיי. על גשר האף. מהמם. עכשיו אני עוברת לשימר שהוא בהפקה. ועל תפוחי הלחי. מהמם. אמייזינג. אז ככה, כמו שכולנו יודעים, אני הלוקייק של מרילין מונרו, העידון, הקלאסיקה, החיבה לתרופות מרשם, וכמובן, האייליינר העדין. ובעדינות... סטנה, פריס הילטון לקחה לי, כל התהילה לקחה לי, הייתי אמורה להיות שם במקום. גם פה. לא רק לא. אוי! שוב צהלי שין! טומטמת, שתמתין זאת, יש טאצ'אפ! גלוס! תודה. אני אוהבת בגלוסים גוונים נודים, שקופים כאלה, מאוד עדינים, ועוד בייבי כזה סטייל. אז... מהמם. אוקיי, ועכשיו לקבע. מהמם. שתדעו, בתכלס, כל האישו הזה של הדרגס, זה כאילו מה זה פאבליק, זה הכל תרגילי יחסי ציבור. אני הכי קלין, אורגנית, כל הקוקשי כזה, זה טוטלי דימוי ציבורי. בבית, כמו שאתם רואים עכשיו, אני קלין, קלין, קלין. באמת. ועכשיו, לקבע. כי אני לא אוהבת מבריק. אני אוהבת מאט, צרפתי. אוי. יופי. את השיער. את השיער אני משאירה בנטורל. יופי. מהמם, זה הכי לוק שטיח אדום, הכי hot couture, first date, first class, first edition, spotted למעצר מבוים. כאילו נערה הפרועה שלא כמו ה-white trash. פריס הילטון לא סובלת אותה. הכי ווג, שכחתי משהו? יש לי תחושה ששכחתי משהו. מה שכחתי? כמובן.
איך לא? כל מקום שאני הולכת, בגלל שאני מגה סלב, וכל בית השני ממשהו טוב. איך אני אוהבת. זה מהמם. טוב, חמודות, גזלתם יותר מדי מהזמן שלי, אז לפני שאני מסיימת, רק משהו אחד. אנחנו חוזרים לשימר. הלכתי ליוגה. ביי!